עם ישראל הוא לא מה שנראה בתקשורת, בטלוויזיה, באח הגדול. עם ישראל הוא ציבור ענק שיש בתוכו הרבה אנשים רציניים מאוד ועמוקים מאוד. הכוונה נכונה של דרך לימודית עיונית תאיר להם מגדלור שירצו להימשך אליה. בעוד שחוגים מסוימים בחברה החרדית מסתייגים אפילו מלימודי ליבה בבתי הספר, פרופסור דרור פיקסלר מציע דרך לימודית ייחודית של שילוב התורה והמדע. פרופסור פיקסלר הוא תלמידו של הרב פרופסור נחום רבינוביץ', ראש ישיבת מעלה אדומים, ופרופסור למתמטיקה. המתמטיקה היא התוצרת של השכל האנושי. עד כמה שהשכל האנושי משקף את מציאות הבורא בכל העולם. מה שהקדוש ברוך הוא ברא בעולמו, זה לא פחות תורה מאשר מה שכתוב בספרים. ומי שלומד את מעשי הבורא, הוא מבין, הוא מחדש ויוצר דברים שמהם כל העולם כולו נהנה, אין ספק שזאת היא התורה שהקדוש ברוך הוא רוצה ממנו. הרב נחום רבינוביץ' הינו אחד מגדולי הוגי הדעות בזמננו העוסק בין השאר בחקר משנת הרמב״ם. באופן יוצא דופן הוא שילב לצד התורה הוראה ומחקר בתחום המתמטיקה ברמה הגבוהה ביותר. כיצד משתלבים שני התחומים האלו יחד? הרבה אנשים חושבים שיש סתירה בשילוב של לעשות מדע וללמוד תורה. וייתכן שלאנשים ויחידי סגולה יש באמת סתירה כזאת. באמת לא כדאי שיגש גם לעולם מחקרי של תחומים אחרים. אבל מי שגם קצת מפרנס, אין כל פחיתות בלעשות מחקר באוניברסיטה. העולם הוא לא מושלם בלי שיהיו גם אנשי מדע, גם אפילו אנשי פוליטיקה, כן. זה לא שהוא שולח את כולם ללמוד באוניברסיטה, ממש לא. הוא מנסה לחנך כל אחד לממש את הפוטנציאל שיש בו. וברמה הזאת הוא נוגע בי, כמו ברבים אחרים, בצורה הכי אישית. הוא מנסה לקלוט למה הבן אדם רוצה להגיע, והוא ממש מחזק את ידינו על כל צעד ושעל. מי שאין לו עניין להבין איך הבורא יתברך מנהיג את עולמו, חסר לו חלק גדול של אמונה והכבוד לבורא. הוא לא מבין איך לבנות אפילו חברה כזאת שתוכל לפרנס את כל חבריה. מי שמתעלם מזה, הוא מתעלם מחובתו של האדם להכיר את מעשה ידיו של הבורא ולבנות חברה מצליחה. זה אוהב את השם. זה לא פשוט כל כך. החברה הישראלית היום נמצאת בנקודה של חיפוש יעד, חיפוש המטרה הבאה. אבות הציונות, היה להם להקים את המדינה, הדור שאחר כך לבסס אותה. אני באמת סבור של התשובה, של השילוב, של החוכמה וידע עם אקדמיה ומחקר, זה בשורה גדולה לעם ישראל כולו. האם לשילוב הזה בין הרבנות לפרופסורה יהיה המשך? ימים יגידו. אבל בינתיים הרב רבינוביץ' חושב שכולם מסוגלים ונדרשים לזה. כל אדם, בין גדול ובין קטן, יכול וצריך שיפעיל את שכלו במישורים שונים, כדי שיוכל להכיר את מעשיו של הבורא יתברך.